אהלן חברים וחברות, מה העניינים? כאן יגיאל, אני מקווה שאצלכם הכל טוב. היום אני רוצה לדבר איתכם על דרכי דירוג, מיון וסינון של קבצים בקטלוג. מה זה אומר? אחרי שהבאנו תמונות, יש לנו הרבה תמונות באותה תיקייה, ואנחנו רוצים להתחיל לדרג את התמונות, למיין אותן ולסנן, ובעצם שלייטרום תציג לנו את התמונות הטובות ביותר. הרי אם אנחנו עושים סשן של צילומים, בין אם זה ללקוחות, בין אם זה אנחנו יוצאים לטבע ומצלמים, אז בכל מקרה, בשני המקרים או בכל המקרים, אנחנו רוצים להגיע לתמונות הטובות ביותר שלנו. בדרך כלל, מה אנחנו נעשה כדי לבצע את הסינון והמיון? אז אני, לפני שהכרתי את לייטרום, וגם מגיעים אליי הרבה תלמידים בצורה הזאת, הם אומרים שהם פשוט מעבירים לתיקייה מסוימת את כל התמונות שהם רוצים לערוך, ואז נייבים ללייטרום את התמונות שהם רוצים לערוך, שזה עבודה קצת לא הכי נכונה, כי לייטרום בעצם מאפשרת לנו לבצע סינון ומיון של קבצים בצורה קצת יותר עדינה וגמישה, ומאפשרת לנו לראות באמת לבצע השוואה בין קבצים, ויותר נכון יהיה לראות את הקבצים בלייטרום אחד לצד השני, כדי לבדוק באמת על הדקויות איזו תמונה באמת יותר טובה. אז מה לייטרום מספקת לנו? לייטרום מספקת לנו כמה אפשרויות. הראשונה זה כוכבים, השנייה זה תוויות צבע, והשלישית זה דגלים. אז בואו נתחיל עם הכוכבים. כמו שאתם רואים, למי שאין לו פה את הדגלים, כוכבים והצבעים האלה, התוויות צבע, אפשר להפעיל את זה תחת פלגינג, רייטינג והקולור לייבל. פלגינג זה הדגלים, רייטינג זה הכוכבים, והקולור לייבל זה התוויות צבע. עכשיו, מה שאנחנו נעשה זה את הדבר הבא. אני ארצה להתחיל לעבור בין התמונות, בין אם זה דאבל קליק ולפתוח תמונה, או לחלופין פשוט לעבור בצורה כזאת על התמונות, עם thumbnails טיפה יותר גדולות, ולבחור את התמונות שאנחנו אוהבים. מה שזה אומר זה שאת הדבר הבא, תמונה שאני מאוד אוהב, אני יכול לתת לה 5 כוכבים, אני לחוץ על התמונה עצמה, ולבחור כאן ב5 כוכבים, ואז יהיו 5 כוכבים לתמונה עצמה. תמונה שאני פחות אוהב, אני אוכל לתת לה גם פשוט כוכב אחד, אוקיי? כדי להסיר את זה, אני אוכל ללחוץ שוב על אותו הכוכב וזה פשוט יוסר. כנה לגבי 5 כוכבים, ללחוץ כאן על 5 כוכבים וזה יוסר גם. אפשר גם להקנות לתמונה מסוימת תווית צבע אדומה, ואז זה ככה ייראה. אני אעבור לתמונה הבאה, אני לחץ על הצהובה, ואני אעבור לתמונה הבאה ולירוקה. בכדי להסיר את תוויות הצבע, כנה לחזור לאותה התמונה, ללחוץ על אותה תווית צבע שאני רוצה להסיר, וזה פשוט יוסר. האפשרות השלישית והאחרונה של לייטרום מציע לנו, זה בעצם הדגלים. כאשר הדגל הלבן זה דגל בחירה, פיק, וכל תמונה שמסומנת בדגל לבן זה תמונה שאנחנו לכאורה בחרנו ואנחנו אוהבים אותה, וה-X זה rejected, זה דגל דחוי. זאת אומרת שלייטרום תאפיר את התמונה, ולכאורה אנחנו פחות אוהבים את התמונה ופחות רוצים את אותה התמונה. אלה שתי האפשרויות הנוספות בעזרת דגלים לסנן ולמיין את התמונות. אז לדרג ולסנן את התמונות, למיין יותר נכון. כדי להסיר את אותם דגלים, שוב פשוט ללחוץ על התמונה, וגם פה להסיר פשוט את הדגל בצורה הזאת. אבל במקום לקחת את העכבר למטה כל פעם, אנחנו יכולים לעבוד בצורה קצת יותר מהירה, שאנחנו נעשה את זה בצורה הבאה. 1, 2, 3, 4 ו-5 במקלדת, בין אם זה למעלה, בין אם זה בצד, ידרגו את התמונה בכוכבים. כוכב אחד זה ספרה אחת, שני כוכבים, לחוץ 2 זה 2 כוכבים, 3 זה 3 כוכבים, ו5 5 כוכבים לתמונה. כדי להסיר את הכוכבים מהתמונה, נלחץ על 0. 5 אמרנו זה כוכבים, אז 6, 7, 8 ו-9 זה תוויות צבע. אם אני לחץ על 6, זה התמונה תקבל את התווית צבע אדומה. 8 ירוקה, ו-9 זה הכחולה, כאשר כמובן לא ציינתי את זה, אבל הצהובה זה 7. גם פה, כדי להסיר את התווית צבע עצמה, זה פשוט ללחוץ על אותה תווית צבע פשוט פעם נוספת. והדגלים עצמם במקלדת, שימו לב שאתם על אנגלית, אז פי כמו פלפל, באנגלית זה פיק, כמו פיק יותר נכון, אז עברתי לאנגלית, עכשיו זה יעבוד. פי זה הוסיף לי את הדגל הלבן, איקס זה ריג'קטד, ויו במקלדת, שזה האות וו במקלדת, זה להסיר את הדגל. אז עכשיו
הכל טוב ויפה, אנחנו יודעים עכשיו את הדברים האלה, ובפועל איך זה עובד. אני אספר לכם שמה שאני עושה זה את הדבר הבא. אני משתמש קודם כל בשלושת השלבים האלה, כאשר אני קודם כל מסמן את התמונות שאני אוהב עם 8 במקלדת, שזה בעצם התווית הירוקה, אז אני מתחיל, אני פותח פשוט את הדאבל קליק על התמונה הראשונה, בוחר, מתחיל לעבור, אני אוהב את התמונה, לוחץ 8, ואז עם הגלגלת או עם החצים, פשוט עובר על התמונה הבאה, אוהב את התמונה, לוחץ 8. עובר התמונה הזאת, לא נראה לי כל כך טוב, אני אלחץ על 6 וסימנתי אותה באדום, ואז הלאה אני ממשיך, זה 8, אוקיי, כל אלה זה פנורמה, אני אוכל לדלג עליה, אני אדלג כרגע על הפנורמה, ואני ממשיך הלאה, זאת תמונה מאוד יפה, זאת תמונה פחות יפה, זאת נשים לאדום, זה אדום, זה נחמד, זה נשים לזה ירוק, וזה ירוק, וככה אני ממשיך לדרג, להקנות לכל תמונה, אני אקח את זאת גם בירוק, וככה אני מדרג, לא מדרג, אבל ממיין או מסנן ומקנה לכל התמונות האלה, תוויות צבע. עכשיו, אחרי שסימנתי את התוויות צבע האדומות האדומות והירוקות, מה שאני יכול לעשות זה לבקש מלייטרום, לייטרום, תציגי לי בבקשה, אך ורק את כל התמונות שאני אבחר כאן עוד כמה תמונות, אני אלחץ כאן על 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, כדי להוסיף להם גם צבע ירוק, תווית צבע ירוקה. אני אבקש מלייטרום, לייטרום, תציגי לי בבקשה את כל התמונות שהם עם התווית צבע הירוקה. אז מה שאני אבחר זה, אני אלחץ כאן על האטריבוט כאן למעלה, ולמי שאין את זה, אז זה קונטרול F, לוודא שאתם באנגלית. ואני עכשיו אבקש מלייטרום להציג לי את התוויות צבע הירוקות, אני לחץ כאן על התווית הירוקה, בום, לייטרום תעלים את כל מה שהוא לא ירוק ותציג לי את כל מה שהוא ירוק. עכשיו מתוך התמונות שסימנתי בירוק אני אוכל לבקש מלייטרום להציג לי גם את הסינון הבא, איך זה עובד. אני אתחיל לפתוח, גם פה אני אפתח את התמונה הבאה ואני אתחיל לעבור ביניהם ואני אקנה 5 כוכבים לתמונות שאני ממש ממש אוהב. אז במקרה הזה אני אצא רגע מהתמונות, אני אבחר ככה בגדול את התמונות שאני ארצה לקנות להם 5 כוכבים, לדוגמה זה וזה וזה, ואולי גם את התמונה הזו. אוקיי, אז יש כאן כמה תמונות שקניתי להם 5 כוכבים, ואני אסנן את זה עם הפילטר של הכוכבים. הלאה, אני עכשיו ארצה לבחור את התמונות שאני ממש ממש אוהב מתוך 5 כוכבים האלה בדגל. אז אני אלחץ כאן על P לתמונה הזאת ולתמונה הזאת בדגל גם. עכשיו אם אני אבחר כאן את הדגל, לייטרום תציג לי רק את מה שהוא גם ירוק, גם 5 כוכבים וגם דגל. אם אני ארצה לצאת מהסינון הזה, אני יכול לבטל את אחד מהפרמטרים, או פשוט ללחוץ כאן על None, ואז לייטרום תבטל את הסינון לחלוטין. דבר נוסף זה שאני יכול ללחוץ על Ctrl F וללחוץ כאן על הטקסט, ואז בטקסט הזה ללחוץ לדוגמה ספרה או שם של קובץ, וכל קובץ שיש בו את השתי ספרות במקרה הזה 8-8, פשוט יופיע כאן בסינון. אני יכול לחפש גם שמות של קבצים, ממש את השם עצמו. אטריבוט כבר הרגע ציינו ועברנו על זה, יש לנו כאן את האדיט שאני יכול לבקש להציג תמונות שנערכו, אז הנה כאן יש לי תמונות שכבר ערכתי, ויש לי כאן תמונות שלא ערכתי, אם אני אלחץ על האפשרות הזאת, לפלטר את התמונות על בסיס תמונות שהם לא נערכו, ויש לנו גם כאן את המטדאטה, אז מטדאטה מאפשר לנו לבחור שנים, לבחור מצלמות, לבחור עדשות, וכמובן כאן יש לנו אפשרות לבחור, במקרה הזה בחרתי את ה-ISO speed, שזה בעצם עוצמת ה-ISO והרגישות, אנחנו יכולים לבחור צמצמים, shutter speed, focal length, שזה אורך מוקד וכולי, וגם אפילו עיר ולוקיישן, למי שיש לוקיישן ו-GPS בתמונה, אפשר ללכת גם לאספקט רשיו, אפשר לבחור כל מיני אפשרויות מתוך הדרופ מניו, התפריט הנגלל הזה. אנחנו לוחצים כאן על איפה שהשם של העמודה, יש כאן 2 חצים, ואנחנו נוכל לבחור את מה שאנחנו רוצים. אז אם אני אבחר עכשיו, מבקש מלייטרום, לייטרום, תציג לי כל תמונה שצולמה עם ה-D7000. אני לחץ כאן על ה-D7000, אז היא תציג לי כל מה שצולם עם ה-D7000, 17 במספר, בכל התאריכים. אבל אם אני אבקש כל מה שצולם ב-D7000 ב-2018, ואני לחץ על זה, לייטרום תצמצם ותמזער, ואז הנה תראה לי, סליחה, הפוך,
כל מה שהוצג ב-D 7000, אחר כך כאן אני אוכל לעבור ימינה ולבחור את העדשה שצולמה עם ה-D 7000, לחץ כאן, אז הנה ה-18105, ויש לנו כאן את כל התמונות האלה שצולמו עם ה-D 7000 ועם ה-18105, וכמובן שאם אני, היו פה עוד תמונות עם איזו, בעלות איזו משתנה, שונה יותר נכון, אז כמובן שהייתי יכול לבחור כאן עוד ועוד פרמטרים ולסנן. אם אני רוצה לבטל, אני יכול לבחור כאן על ה-all, all ו-all, או פשוט ללחוץ כאן על none כדי לבטל את הסינון, ובכך מה שקורה, Lightroom יכולה להציג לנו למיין את התמונות, לסנן את התמונות, וכשאנחנו מדרגים בצורה כזאת, קל לנו להגיע לתמונות שאנחנו אוהבים או רוצים בקלות. עכשיו אתם מבחינתכם, מה שאתם צריכים לעשות זה לפתח לעצמכם גישה שאומרת איך אתם, לייצר העדפה אישית יותר נכון, איך אתם הייתם מסננים, מדרגים וממיינים את התמונות שלכם, עם האפשרויות של לייטרום מציעה, ואחרי שאתם תתקבעו על שיטת דירוג ומיון של הקבצים, תוכלו לבצע את הסינון אפילו בקטלוג הראשי ולהגיע צ'יק צ'אק לתמונות שאתם אוהבים. אני הראיתי לכם איך אני עושה את זה, מקווה שזה עזר לכם. אם המדריך עזר לכם, תנו לייק ותכתבו לי בתגובה מה הדבר הבא שתרצו לקרות. אתם מוזמנים להצטרף ולצרף חברים לקהילת הפייסבוק שלי, Lightroom Tips, וגם להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אנחנו נמצאים גם בטלגרם, ואפילו יש גם רשימת תפוצה למייל למי שמעדיף. בכל מקרה, אני מצרף את הלינקים הרלוונטיים בתגובה הראשונה. שיהיה לכם אחלה של יום. אני הייתי יגל. נתראה בסרטונים הבאים.